עושה להם נזק בזה שהיא מנתקת אותם מאבא שלהם ומכל המשפחה של האבא שלהם. היא הסבא שזה אני, היא אחיו של האבא, מהבני דודים. אני כועס על המערכת שמאפשרת לאימא את ההתנהגות הזאת של גרימת נזק לילדים, אולי שלא באשמתה, אולי היא חושבת שהיא עושה טוב לילדים. ילד שגדל עם אבא ואימא מגיע להישגים כי המשפחה דוחפת אותו להישגים, כי המשפחה תומכת בו, כי המשפחה כשהוא עושה שיעורים ומתקשה יודעת לעזור לו, ופה היא מנתקת אותו מדוד שהוא אקדמאי, מסבא שהוא אקדמאי, שיכולים לדחוף את הילדים, שיכולים לעזור להם. כל אחד מאיתנו מחכה לנס, אחד מחכה לנס שהוא יראה את הילדים שלו, השני מחכה לנס שהוא יוכל לגור בבית כמו שצריך, השלישי מחכה לנס שיוכל לגמור את החודש. אנשים מתאבדים בגלל כל המוסדות, בגלל החוק שאינו שוויוני. קורבנות של הרווחה, קורבנות של בתי המשפט, קורבנות של בתי הדין. הנכד שלי הוא נכד נכה, הוא חירש, והיה הוא אהב אותי. היום הוא רואה אותי, הוא בורח ממני. לא רוצה לראות אותך יותר, הוא אומר. ולא עשיתי לו שום רע, רק דחפתי אותו קדימה. כמה שהוא אהב להיפגש איתי, כמה שהם יושבים ברכב שלי, הוא היה לומד. היה לי אמביציה להכניס אותו לחמש יחידות מתמטיקה, ונתקות, נתקע אותו. אולי יש לריב עם האבא. יש לה במשפחה שאוהבת אותה. גבר היום שמתגרש, הוא אבא לשני ילדים, משכורת ממוצעת של 800 שקל, נגמרו לו החיים, הולך לגור אצל אמא ואבא שלו. עזבתי את העבודה מהפדיחות, לא רציתי לחזור. כל החיים שלי נהרסו. מרוויח 8,000 שקל, משלם 3,400 שקל מזונות על ילד. פשוט המדינה אונסת אותנו. אי אפשר להוכחת מהורינו, מטיבי את האחריות ולגדל את הילדים. איזה מין דבר זה, נשים רוצות שוויון. אנחנו בעד נשים, אנחנו בעד העצמה נשית, אנחנו אוהבים נשים, אנחנו לא נגד נשים. אנחנו נגד אפלות שנעשות פה כנגד אבות ישראל, כגבר. אתה, שופטים אותך כשאתה נכנס לבית המשפט לפי מה שיש לך בין הרגליים. וזה לא אמור להיות ככה.